מבחינתי, אני התבררתי עם עצמי לגבי מה זה אישה ומה זה גבר, ואני רוצה לשתף בהתלבטויות שלי בהקשר הזה. כן. אוקיי, אז הגעתי למין התבוננות כזאת, שאישה היא בעצם מקבלת, ומבחינתי... זאת האמת? רגע, רגע, שנייה, תן לי לסיים. נו. שאישה יש לה, אני כאישה יש לי רצונות, ומבחינתי הגבר הוא כמו גבר. כאילו נותן. הוא... גיבר. כן, גיבר. גיבר. טוב, טוב, הבנו, הלאה. אוקיי, והשאלה... הגיבר היא סיפסת הגיבר. נו. השאלה היא... מה, זאת אומרת, בואו נשאל שאלה ראשונה. מה האמת? איך אני מבררת מה האמת? מאוד פשוט. איך את מבררת מה האמת? זה שאלה כללית מדי. גבר ואישה זה מאוד פשוט. מה ההבדל בין כל דבר לכל דבר? ברמה הפנימית המהותית אין הבדל, ברמה היחסית יש הבדל, הכל זה אסוציאציות, חינוך, דחפו לך לראש ככה וככה וככה וככה, בסוף כבר ככה. זה כל הסיפור כולו ואין בלתו. זהו, מה ההבדל בין חיים למת, את יודעת? יש לי שאלה, בין גבר לאישה, מה ההבדל? בין חיים למוות, יש הבדל? מה ההבדל? אמרו שיש הבדל, בסדר, אמרו, בסדר, העולם מתעלם, כאילו, בסדר, אתה רוצה תגיד יש, אתה רוצה תגיד אין, זה לא משנה. עכשיו, באופן יחסי, אני רוצה להוריד את זה לתכלס. השאלה היא זה לא מה ההבדל בין גבר לאישה, השאלה היא זה למה את מבדילה בין גבר לאישה ומה עומד מאחורי ההבדלה הזאת. אוקיי, יפה. רבי נחמן שרצה להשתחצן על רבנים אחרים. הוא אמר, אולי הם שברו הרבה תארות, אבל הם עדיין מבדילים בין גבר לאישה. והוא תמיד אמר, אצלי אין הבדל בין גבר לאישה וכו' וכו'. כי הוא ידע שזו נקודת תורפה שלהם, כי להגיד הם, כי כדי שלא יהיה לך הבדל בין גבר לאישה, צריך שלא יהיה צריך הבדל בין יש להם. לצורך הנה, רק מי שאין לו הבדל בין שום דבר לשום דבר, כי גבר לאישה, ההבדל בין גבר לאישה הוא בעצם לבוש של ההבדל בין נתינה, קבלה, יש, אין, לפני, אחרי, כל הסיפור. נכון, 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 וזה חלק מהחיים, וזה מחויב שזה יהיה. אין אפשרות שיהיה לך הבדל בין טעים ללא טעים האוכל, ולא הבדל בין גבר לאישה, אחר שיש הבדל. כמו שזה לא מדויק. כי אולי יהיה לה הבדל טעים לא טעים, וכמו שעדיין אין לה הבדל בין הצבע הלבן הזה לצבע הלבן הזה, לא משנה, באופן כללי, מה שאני בא להגיד, פשוט את לוקחת חוויה שלך מול גבר או מול אישה, מתחיל לנתח אותה. למה אני חווה את זה, למה זה, למה זה, למה זה, למה זה, עד שתגיעי לעומק. עכשיו, אחת החוויות הכי חזקות, זה חוויה של המשיכה. אם יש חוויה, אוקיי? חוויה של המשיכה. לא, יש כאלה שלא נמשכים נגיד. אוקיי, משיכה? נמשכים למשהו. כן. עכשיו, זאת חוויה מאוד חזקה. עכשיו, מה זאת אומרת מאוד חזקה? כי אתה כאילו נעול על הצורה, הצורה הפכה להיות מחויב. אתה לוקח צורה, והצורה הופכת להיות אצלך מחויב. כאילו מגדר אפשרי הפך למחויב. סרט ילד קנה נגיד מולד, אומר לו, את מי אתה מעדיף? הוא אומר, למה אני צריך להעדיף? בשביל מה להעדיף? באיזה הקשר? אבל שהוא מבוגר, הוא אומר, אני רוצה את זה, זה אני רוצה. והוא נעול על הצורה. מה זה בעצם אומר? שהוא לקח צורה אפשרית והפך אותה למחויבת. הוא אומר, זה המחויב שלי. עכשיו, שמה החזות בקליפה היא מאוד חזקה. כאילו המוח, התודעה, נעולה על צורה סופית. יש צורה סופית, המוח אומר, אני רוצה את הצורה הזאת. ככה אני רוצה, בדיוק את הצורה הזאת. זה כאילו אומר שאתה מאוד נעול על הקליפה החיצונית. ולכן אחד הדברים שהכי קשים לפצח זה את הנושא הזה. זאת אומרת, אתה נגיד, יכול להיות שף, נגיד, שיש לו רומן עם העגבניה, אוקיי? יכול להיות שאצלו יותר מעניין אותו איזה עגבניה מאשר איזה בחורה. ואז אצלו החקירה היא תהיה יותר בנושא אוכל ולא בנושא, נגיד, נשים גברים. אבל כל בן אדם צריך לקחת את הדבר שהוא הכי פחות מוכן להתפשר בו, ואת זה לבדוק. יש בעיקרון בהגדה מסופר שיש שלושה דברים. יש כסף, נשים ואוכל. זה השלושה. תבדוק מה הכי חזק אצלך. בן אדם אומר, אני מוכן להתפשר על כסף, מוכן להתפשר על מין, לא מוכן להתפשר על אוכל. כל אחד יש לו את החזות שלו. יש אחד נגיד שאומר, לא אכפת לי פחות אישה, פחות אוכל, אבל לא פחות שקל. זה בסדר. כל אחד בחזות שלו.
כאילו, עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, אני אומר, אני לא רוצה פחות שקל. מה הוא בעצם אומר? אני חייב את הצורה של האלף ואחד. אלף לא, צורה לא יפה. צריך אלף ואחד. וזה לא מביא לך שום תועלת. יש לך כבר 100,000. לא, צריך 100,001. מה אפשר לך? מה הצורה? החזות בצורה. עכשיו, הרעון זה לקחת את הדבר שאתה ממש רוצה אותו. ואחוז בו בעצם. ולשאול למה אני רוצה אותו. ואז להתחיל ללכת פנימה. כי זה משדר לי ככה, כי זה משדר לי ככה, ואני רוצה ככה, ולמה אני רוצה ככה, כי זה לא משדר לי ככה, ולמה ככה, עד ש... סיימת. עד שאתה מגיע לרגש הבסיסי ביותר, כן, זה כל הסיפור. אז זה? בדיוק ההמשך. ההמשך? נו, מה ההמשך? ש... לא, ההמשך שאני רוצה להמשיך. הבדל בין גבר לאישה, את הנושא הזה הובנו? כן. על הנושא הספציפי.